הוא כועס, ותראו, מניפסטורים זה הילדים שמקבלים הכי הרבה עונשים, זה הילדים שמקבלים הכי הרבה מכות, באופן סטטיסטי, זה רע אומר. בגלל שהכעס הזה הוא המון פעמים גורם לאנשים לעשות כוח, כוחניות מול. וזה הטעות הכי גדולה של הורה. ואז הבן זוג שלי, מסכן, הוא אומר לי, אני יודע שאת כועסת ושזה עובר, ואני פשוט ניתן לך לכעוס. כי הוא חכם, הוא גם מוגדר רגשית, אז יותר קל לו, אבל זה הקטע עם הכעס שלהם. בשום אופן לא להתווכח ולא להתעקש עם הילד. לחכות שזה יעבור. זה עובר, זה ממש עובר, וברגע שזה נמצא, עזבו אותו, תנסו להתרחק. באמת, פשוט תתרחקו. כי זה מה שזה עושה לכם anyway בגוף, זה להתרחק. בעיקר לא לבוא לזה ולנסות להסביר, לשכנע. תנו לו לכעוס, הוא יירגע. אחרי שהוא יירגע, אפשר אולי לנקוט בטקטיקה אחרת, אם אתם רוצים לגרום לו לעשות משהו, הוא צריך לעשות משהו, אבל ברגע שיש כעס זה סימן שלנו לתת לו שנייה לכעוס, ולא לתת לילד לחשוב שהכעס לא בסדר.